שלום לכם, ברוכים הבאים ובוקר טוב, ברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו משדרים באתר שלנו ובערוץ היוטיוב שלנו. אתם מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה, לחיצה קטנה על הקישור כאן למטה, ואתם מקבלים את התכנים, ים של תכנים, הישר עליכם ולפני כולם. זהו. ועכשיו אנחנו פונים אל הפרופסור מוחמד וטד. מוחמד הוא דקן בית הספר למשפטים בצפת, הוא סגן הנשיא של המכללה בצפת, וחוץ מזה הוא חוקר בכיר במכון המחקר לביטחון לאומי, נכון, אמרתי את זה נכון, מה שנקרא INSS, זהו זה. ועוד כמה תארים בקריירה שלך, תארים מפתיעים, אבל היום אנחנו ניגש ישר לעניין שלנו. אנחנו בענייני הרפורמה המשפטית, ואני מת לשמוע את חוות דעתך תחת הכותרת, הרפורמה נחוצה בכלל, לדעתך כמובן. תלוי איזה רפורמה. רפורמות צריך לעשות בהרבה מערכות במדינת ישראל, גם במערכת המשפטית, גם במערכות הפוליטיות, הכנסת והממשלה, אבל הרפורמה הזו כפי שהיא מוצגת, היא לבטח לא נחוצה כך לפחות לעניות דעתי. אלא איך כן? איזה רפורמה כן נחוצה? למשל, איך מורדים את המעמסה הבלתי אנושית שיש על מערכת המשפט היום. שופטים, במיוחד בערכאות הדיוניות, כמו בבית המשפט השלום, גם במחוזי, אבל גם בבית המשפט העליון, מתמודדים עם עומס בלתי אנושי בעליל. הדבר הזה מחייב באמת בחינת אפשרויות רבות, כיצד לעשות בות, והאפשרויות האלה לא רק דיוניות, אחת האופציות למשל, להקים בית משפט עליון לערעורים, שיהיה סוג של בית משפט שהוא מעל לבתי המשפט המחוזיים, אבל לבית המשפט העליון בשבתו כבגץ. בגץ ידון בסוגיות החוקתיות הגדולות ביותר, ולא יושב כבית משפט לערעורים. היום בית המשפט העליון של שני קובעים, הוא גם ערכאת ערעור, הוא גם בגץ. אז זה למשל רפורמה אחת נחוצה. יכולות להיות גם סוגיות נוספות שקשורות למודלים מסוימים של ביקורת שיפוטית, האם למשל אופן ביטול חוק ראוי שיתקבל די הרכב של 3 שופטים, או שזה חייב להיות הרכב של 15 שופטים, ואז איזה רוב נדרש בתוך ה-15 שופטים. אלה סוגיות לגיטימיות, אבל האופן שבו היום הדברים מוצגים כמקשה אחת, כאילו שלכולם עצה הדרך לדאוג לבית המשפט העליון ולטובתו ולירידת אמון הציבור ברשות השופטת, הוא קצת בעייתי. אחד, משום שאם כבר מדברים על אמון הציבור, אז ראשית אנחנו לא מדברים על אמון הציבור במובן העממי הפשוט של המילה, כמה אנשים שמים לייקים או דיסלייקים. דבר שני, אם בודקים את אמון הציבור, אז אמון הציבור במערכות הפוליטיות הוא הנמוך ביותר ביחס לכל יתר המוסדות, אז כדאי שנתחיל דווקא משם. בכל זאת אנשים נבחרים, אז כדאי שנוודא שיש אמון לציבור, ואם כל כך דואגים לרשות השופטת, אז בואו ניתן לה קודם כל פיגומים מסוימים. היום הרשות השופטת בישראל אין לה שום פיגומים, אפשר לבטל את חוק יסוד השפיטה בכל רוב מזדמן, 2-1, וחבל. תשמע, אני רוצה להיכנס לעומקם של הדברים, ולעומקם של הביקורות על בית המשפט, ואני חושב שקודם כל לגבי העניין של, של הירידת ה... נקרא לזה לא פופולריות, אבל היחס אל בתי המשפט, אל מערכת המשפט, אני חושב שאנחנו נמצאים באיזשהו משבר עמוק של האמון של הציבור בכל המערכת המשפטית. בוא נפרק את זה כמעט לגורמים. אחד, הבעיה הקשה של הפרקליטות. אנחנו רואים שוב ושוב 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 כשלים קשים ביותר, ובעיות קשות ביותר, כמו נניח כמה וכמה שרי משפטים שהפרקליטות פשוט רדפה אותם, כי הם שאפו אלי תיקונים. אחד. שניים, חלק ניכר מהשופטים מגיעים מהפרקליטויות. במילה הם הופכים להיות חצי פרקליטים, ומכאן ההרשאה באחוזים שדומני אין לזה שום אח ורע. בכל מדינות הדמוקרטיה והמערב המתוקנות, 98%, דבר לא יעלה על הדעת. כמובן, הנושא הכאוב של פיצול היועץ המשפטי, התפקיד של יועץ המשפטי לממשלה, שוב, איזה כוח עצום בידי אדם, גם יועץ משפטי וגם תובע, שנראה לי הרבה פעמים עם סתירה גדולה ביניהם. אחרון חביב, מה הם כלי הבקרה, סליחה, לפני אחרון חביב, כמובן גם העניין של בחירת השופטים, אני מדבר בעיקר על העליון, אחר כך אני רוצה לדבר אותך על בתי המשפט אחרים, זו סוגיה אחרת.
אבל מעל כל אלה רובצת עננה כבדה. מה הם כלי הבקרה שיש על האינסטנציה הזו שנקראת בית משפט עליון / בגץ? שכל אני מאוד שמח שהצגת את הדברים בצורה הסדורה הזו, משום שזה מאפשר לי גם להתייחס לכל אחת ואחת מהטענות בצורה מאוד עניינית, ואולי גם להפיס דעות קדומות שהן בבחינת, אני לא רוצה להשתמש בביטוי פייקים, הטעיה של הציבור. ראה, התחלת עם הפרקליטות כאילו שהיא חלק מהרשות השופטת. הפרקליטות היא לא חלק מהרשות השופטת, היא חלק ממשרד המשפטים, היא חלק מהרשות המבצעת, ולכן ככל שיש ביקורת על הפרקליטות, חיצי הביקורת צריכים להיות מופנים כנגד הרשות המבצעת, ולא כנגד הרשות השופטת. לכן אין דבר וחצי דבר שנוגע לרשות השופטת ולביקורת על הרשות השופטת, בכל מה שנוגע לתפקודה של הפרקליטות. ברור לי בעניין הזה, בלי שום קשר לרשות השופטת, שהפרקליטות היא לא גוף שחסין מביקורת, והיא ראויה להיות כפופה לביקורת, והיא אכן כפופה לביקורת, ויחד עם זאת היא גם לא אמורה להיות הגוף הפופולרי ביותר, מן הסתם, במיוחד לאור ההחלטות הקשות שהיא מקבלת, לא כל שכן, כשההחלטות האלה נוגעות לנבחרי ציבור ובעלי תפקידים בכירים, שיש להם כוח גם כדי לא רק לבקר אותה בצורה עניינית, אלא גם לא מעט פעמים להטיח באשמות ולהסית נגדה, ולנסות להרער על עצם הלגיטימציה שלה. אבל בין זה לבין ביקורת, כמובן הדרך הארוכה, וניתן להטיל ביקורת רצינית מאוד על הרשות, על הרשות המבצעת, כולל על פרקליטות המדינה. הנקודה השנייה, העובדה ש... רגע, ברשותך אדוני הפרופסור. תרם אנחנו עוברים לנקודות הבאות, אני מסתכל על הפרקליטות, אני זוכר היטב את המינוי של מבקרת על הפרקליטות, הגברת השופטת גרסלר, נדמה לי שזהו שמה, אני זוכר היטב מה עשו לה, אני זוכר איך בסוף העיפו אותה, גרמו לה לכך שהיא כמה התפטרה וברכה, תקן אותי אם אני טועה, ואני חושב שגם אתה תסכים איתי שהמערכת הזו שנקראת הפרקליטות, היא חלק מהמערכת המשפטית, זה שחילקת את זה מבצעת ושופטת בסדר גמור, אבל זה חלק מהמערכת, אני טועה? אתה טועה ובגדול, ברשותך. אחד, קודם כל קוראים לשופטת גרסטל. זה אחד. גרסטל. שניים, הנה לך דוגמה טובה מאוד, למה אסור שיהיה בידי גוף מבצע, כמו הרשות המבצעת, כוח בלתי מרוסן בעליל, שזה מה שהיא דורשת לעצמה היום, גם ככה יש לה כוח כל כך חזק, אז היא רוצה הרשות המבצעת כוח יותר גדול. איזה כוח? ממשלה, לממשלה יש כוח. בעניין של הפרקליטות, לא, סליחה. בעניין הפרקליטות, איזה כוח? הממשלה היא זו שממנה את הפרקליט המדינה. הממשלה היא זו שמנהלת את משרד המשפטים. היא זו שמחלקת את הסמכויות ואת העבודה בתוך הפרקליטות. אז יש את כל הכוח שבעולם. היא זו שמחליטה מהם הכללים לפי החוקים לפתוח בחקירה ולא לפתוח בחקירה. ולכן יש לממשלה את כל הכוח שבעולם להחליט לקבוע בחקיקה מסודרת, והרי יש רוב מספיק גדול היום כדי שיקבעו בחקיקה מסודרת, כיצד הם רוצים לנהל את ענייני משרד המשפטים בכלל ואת הפרקליטות בפרט. אין שום דבר שמייחס בסמך את הפרקליטות לרשות השופטת. העובדה שמנסים לייצר תמונה כאילו שזה שתי זרועות נפרדות של הרשות השופטת, היא עובדתית, מוסדית, לא נכונה, גם נורמטיבית, על פי הוראות החוק. אין שום קשר בין הרשות השופטת לבין הפרקליטות. ההפך, אם כבר הפרקליטות כפופה לביקורת שיפוטית של בית המשפט, על ההחלטות שלה לפתוח בחקירה, להגיש כתבי אישום, לא לפתוח בחקירה, לא להגיש כתבי אישום, לזכות או לא לזכות נאשמים, וכיוצא בזה, ולכן זה לא הבעת עלייה אם בכלל, אלא ממש שתי רשויות נפרדות, ואינני מקבל את העובדה הזאת, כי אין לה שום תימוכין בשום דבר, זה פשוט החליטו לשים בשק אחת, כל מיני אנשים בגלל שהם משפטנים, ולהגיד, זה הרשות השופטת, זה האנשים הרעים, מולם צריך להילחם, וזה חבל, זה לא נכון. טוב, בוא נעבור לנקודות הבאות. אני עוד אחזור לנקודה של החקיקה של העליון, אבל זה כשנגיע לעליון, בסדר. אוקיי. הנקודה השנייה שהתייחסת אליי הנגעה לזה שחלק מהשופטים מגיעים מהפרקליטות. אחד, זה לא כל השופטים ולא רובם מגיעים מהפרקליטות, זה נקודה מאוד חשובה. יש גם כאלה שמגיעים מהסקטור הפרטי, יש כאלה שמגיעים מהסניגוריה, יש כאלה שמגיעים מהדין הצבאי, אחרים מגיעים מהאקדמיה. כל אחד מגיע עם ההתענה
השכלתי והניסיון התעסוקתי שיש לו, וכל אחד תורם את תרומתו. אינני בטוח שאחוז ההרשאות הגבוה בישראל, וזו נקודה מאוד ראויה לביקורת, כמובן על מערכת המשפט בכלל, ולאו דווקא על בית המשפט העליון, כי הרשאות הן בערכות הדיונים. נכון. אבל בין זה לבין לייחס את העובדה, אתה יודע, אנשים שהגיעו מהפרקליטות, זה אנשים כמו הנשיאה דורית בניש, אז עם כל הכבוד, זה אחת הנשיאות והשופטות שהכי הקפידה על זכויות חשודים ונאשמים, אז אני לא בטוח שיש מה פה מה לייחס ולקשור. אז מה כן? מה כן? מה סוד העניין? סוד העניין ביחס למה? העניין של 98% הרשעה, העמידו אותך לדין פלילי, לך תעשה מהר עסקה, ולא, הסיכויים שלך לחטוף אותה יותר גדול, הם ענקיים. לא, במדינת ישראל יש בעיה מאוד רצינית בעניין של אחוז ההרשעות. כל דבר אצלנו הוא מחולק בצורה דיכוטומית בין פלילי ללא פלילי. כשאנחנו מדברים במשפט ציבורי ואומרים למשל שיש ספקטרום רחב בין הפלילי לבין ללא פלילי, אז משתיקים אותנו מיד, במיוחד הפוליטיקאים, ואומרים לא, אם אתה חף מפשע, אם לא הוכחה אשמתך, ולכן כל דבר שלא נופל בגדר פלילי. ואז אנחנו מוצאים את עצמנו גם עם חוק עונשין שיש בו לא מעט סעיפים, נדמה לי משהו כמו 500 עבירות, חלקן בכלל לא רלוונטיות לעידן הזה. זה כמו מטבע ואחרים. ואגב, הנה לך הביקורת, הביקורת צריכה להיות על מחוקק. מי שקבע את חוק העונשין זה המחוקק, וזה לא בית המשפט. מי שקבע את עבירת הפרת האמונים כעבירה, למשל עבירת סל מאוד רחבה, שאין לה שום עמות מידה, זה המחוקק. ואז אומרים לבית המשפט, למה אתה מרשיע? אז מה הוא יעשה? מגישים כתב אישום, הפרקליטות, הרשות המבצעת, על בסיס חוק שקבע אותו הכנסת, ובית המשפט צריך להתמודד. ואתה, מה אתה חושב, לאן צריך להוליך את הסוגיה הכל כך רגישה, הלא מוגדרת, של האנישה, של העבירה המוזרה הזו שנקראת הפרת אמונים? כלומר, אני אומר מוזרה לא בגלל עצם ההגדרה, בגלל חוסר ההגדרה שלה. לאן אתה חושב? כן. טוב יעשה המחוקק, כל בית המשפט מילא את תפקידו בצורה נאמנה במרוצת השנים, okay. כאשר הוא התמודד עם הדבר הזה, ונתן לה דוויי פנים. עכשיו, המחוקק יועיל בטובו, יישב על המדוכה ויתקן את חוק העונשין כדי לקבוע מה גדרות העבירה הזו. יכול להיות שירצה לאמץ את אמות המידה שנקבעו בבגץ, יכול להיות שרוצה לקבוע אמות מידה אחרות. אני לא בטוח שיש מישהו חוקר כלשהו בתחום המשפט הפלילי שטוען שצריך לבטל את העבירה הזו, כי זו עבירה חשובה בכל משטר דמוקרטי, לכל שכן דמוקרטיה חוקתית מהותית. ואם זאת, צריך לתת לה אמות מידה, אחרת זו עבירה עמומה, והעבירה עמומה עומדת בסתירה מהותית לעקרון החוקיות. המחוקק פה כושל בתפקידו, הוא לא ממלא את חובתו לתת הגדרה מאוד ברורה לעבירה מאוד חשובה. הוא לא עושה את זה, ומצד שני הוא בא ומבקר את בית המשפט. אז אני לא מבין, זה תפקידו של המחוקק, בית המשפט לא יכול לחוקק. אני מסכים איתך ב-100%, עכשיו מעניין אם תסכים איתי. האם מה שהבנתי בדבריך הוא, שאני ארחיק לכת, אני קצת ארחיק ממך, נראה אם אתה תסכים איתי, שבעצם בשלב זה, אין לשפוט אדם על פי העבירה הזו, אני חושב את זה שנים רבות, דע לך, עוד ממשפט דרי הראשון, כי החוק הזה אינו מוגדר, כלומר העבירה אינה מוגדרת. ישאל את עצמו אדם בבואו למשרד בבוקר, האם אני עובר או לא עובר את עבירת הזו, עבירת הפרת האמונים, והוא בעצם איננו יודע. לא, לא, לא. חסרה כאן פלילה בכלל, כי אין כוונה, כי הוא איננו יודע. לא, לא. למה לא? זה מה שאמרת, מוחמד. לקחת את הדברים ממקומות אחרים. כל, בית המשפט כן נתן לזה אמות מידה, זה שהמחוקק, עכשיו, תאר לעצמך שבית המשפט בא ומבטל את העבירה הזו, הוא אומר, היא לא חוקתית, אין לה אמות מידה, אז מה היו אומרים? בית המשפט מתערב ומבטל חוק. ואסור שבית המשפט יתערב. הנה, בית המשפט מתח ביקורת, באקדמיה מותחים ביקורת, אומרים, תנו לאמות מידה מוגדרות, זה מה שאנחנו מבינים, אתם לא מסכימים, תשנו את זה, אבל לא עושים דבר וחצי דבר עם העניין הזה. טוב, בוא נעבור לנקודה הבאה. היועץ המשפטי לממשלה. הביטוי היועץ המשפטי לממשלה הוא תרגום מאוד לא מוצלח לביטוי המקורי שירשנו אותו מהמנדט הבריטי. כן, אטורני ג'נרל, ג'נרל אטורני, התובע הכללי. זה תפקידו של היועץ המשפטי לממשלה. אגב, במשרד ראש הממשלה יש יועצת משפטית. זה לא שאין יועצת משפטית, ואני לא מדבר על היועצת המשפטית לממשלה. הדין שלומית ברנע,
פרגו, אם אני מבטא את שמה נכון, והיא יועצת משפטית במשרד ראש הממשלה. כלומר, יש ייעוץ משפטי לראש הממשלה ולמשרד ראש הממשלה. תפקיד של היועצת המשפטית לממשלה ולא במשרד ראש הממשלה, זה בדיוק מה שאתה מדבר עליו, התובע הכללי של המדינה, והיא מרכזת בידיה את הסמכויות שמקובלות במדינות מערביות נאורות, כמו שאנחנו אוהבים כל הזמן להתהדר בנוצות האלה שאנחנו דומים למערב ולמדינות הדמוקרטיות הליברליות, אז הדבר הזה מאוד מקובל. עכשיו, הכוח שיש ליועץ המשפטי לממשלה, חבל שהוא לא מעוגן כולו בחוק או בחוק יסוד, אלא מה? הדברים נדונו בוועדות שהקימה אותם הממשלה. עכשיו, אפשר לחלוק על ההבנה של דוחות הוועדות האלה, אפשר להתווכח, אבל הנה לך, אומרים בית המשפט, בית המשפט, בית המשפט נותן כוח ליועץ המשפטי לממשלה. גברתי, יש לך את כל הזמן ויש לך את כל הכוח הפוליטי לשבת ולכתוב חוק יסוד ולכתוב מה תפקידו של היועץ המשפטי לממשלה ומה סבור. אמור לי אדוני הפרופסור, האם בעצם מה שאתה אומר זה שאתה כן תומך, אני מנסה להבין את עמדתך, כן תומך בפיצול, ואני אוסיף עוד גוון אחד בשאלה, האם אנחנו לא צריכים להתבונן בתפקיד הזה שהוא מאגד בתוכו שתי פונקציות, גם תובע וגם יועץ משפטי, ולומר, האיש הזה, התפקיד הזה הוא חזק מדי, הוא מעלה חמי מדי, זה משהו רב כוח, גם יועץ משפטי וגם תובע כללי, איכשהו העסק הזה לא עובד, ונראה לי שהאדם הזה הוא חזק מדי וצריך, והעובדה היא, שמרבית דומני הדנים היום בציבוריות הישראלית בשאלה הזו, מימין ומשמאל, מסכימים שהתפקיד הזה צריך הפרדה. לא, אני לא בטוח שצריך הפרדה, זה אחד. ושנית, אני גם לא בטוח שאנשים כשהם טוענים שהם רוצים הפרדה, למה הם מתכוונים. אתה אומר לכל הזמן, הוא גם יועץ וגם תובע. הוא לא יושב כעורך דין פרטי ליד שולחן הממשלה, כדי להגיד, תשמעו, שילמתם לי שכר טרחה, אז אני אתן לכם את ההצעה המשפטית. ממש לא. תפקידו של היועץ המשפטי לממשלה, זה שניים. אחד, לומר לממשלה, במסגרת האג'נדה הפוליטית שיש לך, תפקידי לאפשר לך, לעזור לך, לבצע את האג'נדה הזו, בגבול, מי מפרש את החוק? אני מפרש את החוק. למה? כי אני מייצג אתכם, אני מייצג את שלטון החוק, לפי אמות מידה שנקבעו על ידי בית המשפט העליון, על פי נהגים חוקתיים שיש לנו, שהשתרשו, על פי דוחות של הממשלה, על פי מנהגים חוקתיים שפיתחנו במרוצת השנים בכנסת, בממשלה וכיוצא בזה. אני לא מתערב לכם בחיים, עד לאותה נקודה שבה אני אומר לכם בצורה מפורשת, יהרג או בל יעבור. כאן זה בלתי חוקתי בעליל. ההפך, היועץ המשפטי לממשלה עומד מול בית המשפט, מייצג את הממשלה גם בנקודות שבהן הוא חלוק על הממשלה. אלא אם כן, באותם מקרים שמדובר במקרים שהם בלתי חוקיים, ואז הוא לא יכול להכשיר את השרץ, הוא לא יכול לתת להם ייעוץ משפטי שהוא לא נכון. הוא מסכן בעצם את הביטחון הלאומי של מדינת ישראל, הוא מסכן את הדמוקרטיה של מדינת ישראל, ואת שלטון החוק של מדינת ישראל. לכן הוא לא מכשול, ההפך, הוא עזר כנגדה לממשלה, אלא אם כן מדובר במקרים שבהם הממשלה רוצה לבצע דברים שהם לא חוקיים, והממשלה עם כל הכבוד, גם אם היא נבחרת על ידי כל העם, ולא רק על ידי רוב העם, היא לא יכולה לבצע דברים שהם עומדים בסתירה מהותית לחוק. טוב, מוחמד, היות וזמננו ככה נגוז, ולא שמתי לב ולא שמנו לב, וזהו, זה נגמר. אני רוצה בכל זאת להעלות נושא אחרון, את הנושא של בחירת השופטים לעליון. היינו צריכים לדבר גם כן על בתי משפט אחרים, נעשה זאת בהזדמנות אחרת. העובדה ששופטים בוחרים שופטים, זאת אומרת, מרכוז הכוח בידם לבחור שופטים, ולא לבזר את סוגי השופטים, דעות השופטים, ייצוג השופטים, העניין של ייצוג הוא תמיד בעייתי קצת, הוא נדמה לי ללא אח וללא רע בכל מדינות המערב, לפחות אלו שאני מכיר וצללתי לתוך המערכת המשפטית שלהם, והאם זה לא בעייתי בעיניך? אמור לי בבקשה, הואיל והתחלת בהצהרה עובדתית, ששופטים בוחרים שופטים, כיצד שופטים בוחרים שופטים? הם יושבים בוועדה, אני, בסדר, אז אני אתראיין על זה, אוקיי. לא, לא, חלילה. הם יושבים, לא, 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 אין לי בעיה, מה שמסתמן ממני, ישנה הוועדה הזו, יש להם כוח גדול בוועדה הזו, זה נכון שגדעון סער ניסה לעשות איזה איזונים אחרים, ויש מסע ומתן,
ובסופו של דבר, אתה מסתכל על השופטים, ולא תמיד אתה חושב שאנשים הכי מוצלחים, מעורי הדור, ענקי הרוח, הגיעו לבית המשפט העליון. דוגמת אלה שהיו בעבר, ואני יכול לעלות בעיניך, באוזניך, כמה וכמה מהשמות המפוארים של העבר, שאתה לא רואה אותם, דוגמתם כיום. ראשית כל, אני חושב שגם בעבר וגם בהווה יש מינויים מאוד מאוד מוצלחים לבית המשפט העליון, וגם יש מינויים פחות מוצלחים גם בעבר, ונדמה לי שאני אומר זאת בצניעות, אני בין אלה הבודדים שקראו את כל פסקי הדין של בית המשפט העליון, מבגץ 1 עד 48 עד היום. יפה. כן. כן. התחלתי את זה, התחלתי עם זה סטודנט. אבל הוועדה למינוי שופטים, שכולם אומרים שופטים ממנים שופטים, שים לב, מורכבת מתשעה אנשים. מי יושב ראש הוועדה? לא נשיאת בית המשפט העליון, אלא שר המשפטים, נציג של הרשות המבצעת. הוועדה הזאת לא מורכבת משופטים, כפי שאומרים, מורכבת מתשעה חברים, שלושה מתוכם שופטים, שלושה, שופטת נשיאת בית המשפט העליון, ועוד שני שופטים של בית המשפט העליון, שני שרים, שר המשפטים ועוד שר, שני חברי כנסת, ששניהם מהקואליציה, למרות שהיה נוהג שבדרך כלל אחד מהאופוזיציה, ואחד מהקואליציה, אבל בשנים האחרונות שניהם מהקואליציה, ושני נציגים של לשכת עורכי הדין, שגם שם יש את הפוליטיקה הפנימית שלהם, ויש קואליציה ואופוזיציה, ויש דעות שונות. אז כיצד מתוך התשעה האלה נוצר פייק ניוז, שאומר שבעצם שופטים ממנים שופטים? אני לא מבין, אם שלושה מתוך תשעה לשופטים ממנים שופטים, אז כנראה בלספור אני לא טוב. הפרופסור מוחמד ותד, תודה רבה לך על הרעיון הזה, חן חן לך, ותודה לכם שאתם הייתם איתנו, ואתם מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. לחיצה קטנה על הקישור כאן למטה, ואתם מקבלים את התכנים הענקים שלנו, הישר עליכם ולפני כולם. תודה רבה, שלום, ביי ביי ולהתראות.